שלום, זה הסרטון הראשון שלנו בסדרה של טיפים לקיץ, ואני רוצה כאן להניח את הבסיס לתפיסה שלנו בקשר לקיץ ולתת 2 דקות של טיפ חשוב, בסיסי, של התחלה, איך אנחנו מתייחסים לקיץ. כמו להרבה אנשים שהקיץ בכלל זה הולך יחד עם חופשה ויחד עם חם ויחד עם עוברים את זה חם ועוברים את זה, וכל שנה זה כך וזה קשה שזה כך, ואנחנו צריכים איכשהו לעבור את זה. אני רוצה לתת טיפ שאומר בואי לקיץ עם תוכנית. בואי עם תוכנית. זה לא בואי נעבור את זה, זה בואי נתכנן את זה, זה בואי נתכונן לזה. זה להתכונן להיום, זה להתכונן ליומיים, זה להתכונן לשבוע, זה להתכונן לנסיעה, זה להתכונן לאירוח. בואי עם תוכנית. לא בואי נעבור את זה, בואי נזרום עם זה, בואי נסחף לאן שזה יסחף אותנו. בואי עם תוכנית. בואי לקיץ עם תוכנית. תוכנית היא כמו גלגל שיניים, ולכן היא כל כך חשובה. גלגל שיניים זה אומר שאת מסתובבת גלגל אחד, ומסתובבים לך עוד ועוד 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 גלגלים, שאותם את כבר לא צריכה לסובב, שהגלגלים האלה פשוט מסתובבים לבד. יש לנו כוח לסובב גלגל אחד. גלגל אחד יש לנו כוח לסובב, כן? לא את כל הגלגלים, אבל אחד כן, והאחד הזה הוא התוכנית. יש משהו שאני יכולה לסובב אותו, שאני יכולה להתחיל אותו, שאני יכולה לבוא איתו, שאני שמה אותו בבסיס, בגישה שלי, למה אני הולכת לעשות היום, מחר, מחרתיים, בחופשה, בקיץ, עם הילדים, עם עצמי, עם המשפחה שלי, ואת זה אני יכולה לעשות. לבוא עם תוכנית. שאר הדברים כבר יזוזו, תהיה עשייה, תהיה מוטיבציה, תהיה שיתוף פעולה, יהיו דברים טובים שנובעים מתוך התוכנית שלי. התוכנית יכולה להיות חופשה עם הילדים, ואז הגלגלים שיזוזו זה באמת גלגלים של ביחד ושל משפחתיות. יכול להיות שהחופשה תהיה חופשה בשבילי, וזאת תהיה התוכנית שלי. איך אני מוצאת לעצמי בתוך החופשה פרטיות, איך אני מוצאת בתוך החופשה שלווה, מרחב, דברים שאני אוהבת לעשות, אפילו התחמקות ממטלות שאני לא אוהבת לעשות, ועכשיו בקיץ אני מרשה לעצמי פשוט להוריד אותם ממני, לתת לאנשים אחרים לעשות אותם, להשאיר אותם לא עשויים באיזושהי דרך, וזו חופשה בשבילי, שאת שני הדברים האלה אני לא יכולה לעשות. כל הגלגלי שיניים האלה ינועו כבר לבד, כי אני באתי משהו, אני יודעת שבחופשה הזאת אני רוצה מרחב בשביל עצמי. יכול להיות שאני מחפשת משהו בשבילנו כהורים, בשבילנו כזוג, וזה הגלגל שיניים שאותו אני רוצה להניע. התוכנית שלי היא למצוא בחופשה זמן לשנינו, זמן של זוגיות, זמן של הורות טובה. אז זה הגלגל שיניים שאותו אני מתחילה להניע, ואז הדברים שינועו זה הקשבה וגבולות ותשומת לב והרבה רגשות והרבה דיאלוגים והרבה שיחות והרבה שאלות והרבה תשובות, ודברים ינועו לכל הכיוונים האלה, כי אני באתי עם תוכנית, והתוכנית שלי הייתה הורות בחופשה. משם התחלתי. התוכנית היא ערך, התוכנית היא מטרה שאני מתחילה איתה את החופשה שלי. היא הבסיס למשימות שעליהם אני אדבר בטיפים האחרים. איך אני בונה את זה, ואיזה גלגלי שיניים עוד ינועו, ואיך הם הולכים לנוע. אבל הדבר הראשון הוא, בואי עם תוכנית. אני אשמח לקבל תגובות לטיפ הזה, תספרו על התוכניות שלכם, על הערכים שאתם רוצים להביא לחופשה, על הרעיונות שעלו לכם כששמעתם את הטיפ הזה, ותיכנסו לאתר. תודה, להתראות.